שירי סוף הדרך, לאה גולדברג. הדרך יפה עד מאוד, אמר הנער. הדרך קשה עד מאוד, אמר האלה. הדרך ארכה עד מאוד, אמר הגבר. ישב הזקן לנוח בצד הדרך. צובעה השקיעה שיבתו בפז ועודף. הדשא מבהיק לרגליו בטל הערב. ציפור אחרונה של יום מעליו מזמרת. התזכור מה יפתה, מה קשתה, מה ערכה הדרך. אמרת יום רודף יום ולילה לילה, הנה ימים באים בלבך אמרת, ותראה ערבים וברקים פוקדים חלוניך, ותאמר הלא אין חדש תחת השמש. והנה אתה בא בימים, זקנת וספת, וימיך ספורים, ויקר מניינם שבעתיים, ותדע כל יום אחרון תחת השמש. תדע חדש כל יום תחת השמש. עוד עמוד. אמרנו. יש עוד עמוד. למדני אלוהי ברך ותתפלל, על סוד עלי כמל, על גובה פרי בשל. על החירות הזאת לראות, לחוש, לנשום, לדעת, לייחד, להיקשר. למד את שפתותיי ברכה ושיר הלל, בהתחדש זמנך עם בוקר ועם ליל. לבל יהיו יומי היום כתמול שלשום, לבל יהי עליי יומי הרגל.